נשים את כל התמונות, ואת תראי לנו כל פעם, אנה תראי לי, איפה בננה? איפה בננה? הנה. יופי! ואיפה שעון? איפה שעון? הנה. יופי, ואיפה אווירון? הנה. יופי, ועכשיו, אביטל תשאל אותנו גם, איפה? איפה שעון? איפה? טיק טק. נכון! ואיפה ציפור? טיפ טיפ ציפור. נכון! הנה. ועכשיו היא תשאל אותך באוזניות. בואי נראה באוזניות, נראה אם זה מתאים לך. וואו! הנה. יופי! יופי! יפה. עכשיו אני מביאה לך משחק צפצופים. טוב? אני אביא לך משחק צפצופים. קחי על יד האוזן, קחי על יד האוזן, אחד על יד האוזן, אחד על יד האוזן. בואי נשמע. שמענו! רגע. שמענו! על יד האוזן. שמענו, מהר. שמענו! יופי! הנה יש כבר התניה נהדרת. תקשיבי. נהדרת. וואו. תקשיבי, עד שצפצוף יגיד לך לשים. רגע, להקשיב. כל הכבוד. עוד פעם. עכשיו נזרוק. עכשיו כל פעם שאת שומעת תזרקי. שימי על יד האוזן. לא, שימי על יד האוזן. שאת שומעת תזרקי. כל הכבוד. את אוהבת את דורה? בואי, איזה מדבקה את רוצה שנשים לך? את זאת, את דורה מטיילת עם התיק? טוב. בואי נדבק. כל הכבוד!